ועדת הבריאות של הכנסת אישרה היום סופית את צו משרד הבריאות לפיו יורחב איסור העישון במקומות ציבוריים. שימו לב, איסור מוחלט באזורי ספורט, כולל בריכות שחייה ומתקני ספורט ציבוריים, גני שעשועים, חניונים וגני חיות. בנוסף, מקומות בהן אסור לעשן עד 10 מטרים מהכניסה, משרדי ממשלה ובתי משפט, בתי חולים ומרפאות, אירועי התקהלות מעל 50 איש וכמובן גני ילדים ומעונות, הכנס למעשן 1,000 שקלים ולבעלים, בעלי המקום, 5,000 שקלים. שלום לחיים גבע הספיל, מי שמרכז את נושא מניעת העישון במשרד הבריאות, שלום לך ולילה טוב. בתור מעשן לשעבר, אני חייב לברך, אין ספק שככל שמנקים יותר ויותר שטחים ציבוריים, אם מעשנים ככה יותר טוב לציבור כולו, אבל עם כל הכבוד, אני מגיע לכדורגל פעם בשבועיים, ומוצא את עצמי לא מעט מעשן שם סיגריות, כשאני מבקר חולה בבית החולים, בכניסה ביציאה אני שואף לריאות כמעט חצי חפיסה, ואתה יודע מה, גם בתחנת הרכבת, ששם גם ככה אני סובל מחום אימים, מריח של שמן שרוף, גם שם הסיגריה מגיעה לביקור. אז איך אוכפים את כל הדבר הזה? האכיפה היא באמת שאלה חשובה. החוק היום מטיל את האחריות על האכיפה על הרשות המקומית. כמו שהיא אחראית על המון דברים בחיי היומיום, היא זאת שאמורה להיות אחראית על אכיפת החוק באותם מקומות ציבוריים. לצערנו, הרבה רשויות מקומיות לא עושות את מה שהחוק דורש מהם ובעצם מחייב אותם. ואנחנו פועלים מול הרשויות המקומיות, ביחד עם הרשויות המקומיות. איך למשל? אם אני היום רוצה להתלונן על מקום ציבורי שמעשנים בו, והרשות המקומית לא אוכפת את נושא האישון הציבורי. אז הרשות המקומית מחויבת להחזיק מוקד טלפוני שאליו ניתן להתקשר ולהתלונן. כן. בנוסף, ראש הרשות חייב להסמיך פקחים בין עובדי הרשות, שהם יכולים להגיע ולתת כנסות ולאכוף את איסור האישון. האחריות בנוסף נופלת גם על בעל המקום הציבורי. הוא אמור לפנות לאותו מעשן במקום ציבורי בניגוד לחוק, לפנות אליו ולדרוש ממנו להפסיק לעשן, ובמידה ואותו אדם לא מפסיק לעשן, אז בעל המקום מחויב להיות זה שפונה לרשות המקומית ולבקש שיבואו לאכוף. אז יש אחריות גם על בעל המקום וגם על הרשות המקומית. תגיד, אבל אם גם הפקחים וגם בעל המקום מצפצפים על החוק, יש לכם דרך במשרד הבריאות להטיל איזשהן סנקציות, למשל, על רשות מקומית שמסרבת לאכוף אישון במקומות ציבוריים? על בית חולים, למשל? אז קודם כל, בתי החולים, אנחנו נמצאים בקשר, בתי החולים יש חוזרי מינה, לנו יש יכולת כרגולטור של מערכת הבריאות, להנחות את מערכת הבריאות ולוודא ולאכוף בכלים הפנימיים שלנו, ובאמת בתי חולים הם לפחות מבחינת ההנהלה והנכונות, כמובן, בתי חולים זה מקום רגיש ומורכב, וגם הכוונה שלנו זה לשים דגש במקומות האלה ולוודא שבאותם מקומות אני כאזרח אצלנו, בציבור, איך אני יכול להגיע אליכם ולהגיד לכם, תשמע, באצטדיון נתניה, במשחקים של מכבי תל אביב, יושבים פרחחים ביציע, מעשנים סיגריות, ואף אחד לא עושה שום דבר. אני אומר, מי שאחראי על האכיפה זה הרשות המקומית, אוקיי. אבל גם פניות שמגיעות אלינו למשרד הבריאות, דרך כל הבריאות, או פנייה למשרד הבריאות, אנחנו פועלים מול הרשות המקומית שבשטחה נמצא אותו מקום ציבורי. במילים פשוטות אני מבין שאין לכם כלים. לנו, למשרד הבריאות, אין סמכויות אין אכיפה כלים, ואין פקחים. אנחנו טוב. בוחנים אפשרות לעשות את זה בהמשך, אבל מבחינת החוק, גם התפיסה היא נכונה. הרי משרד הבריאות לא יחליף אלפי פקחים שבזורים בכל הארץ ב-260 רשויות. כן. אבל עדיין, צריך להגיד, עם כל הכבוד לפקחים שלא אוכפים, הנושא הזה הוא עלה באופן מאוד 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 ברוטלי למודעות, והציבור פחות מאשר במקומות ציבוריים. יש עוד הרבה מקום לשיפור. אני מבין שאתם מפתחים היום גם איזושהי אפליקציה לאזרחים. ספר לנו. אנחנו בוחנים, כמו שאמרתי, להקים מערך אכיפה משל משרד הבריאות, שיוכל לעשות אכיפה באותם מקומות שבהם יש צורך, באותם מקומות רגישים. חלק מהמערך של האכיפה יהיה גם אפליקציה שתאפשר לציבור להתלונן על אישון במקומות ציבוריים. אנחנו נאגור את אותם מקומות שלגביהם התלוננו, ונדע להגיע לאותם מקומות או להפנות את הרשות המקומיות. אין ספק, תקנה חשובה עוברת היום. הלוואי והיה עובר איתה עוד סעיף קטן, אכיפה. תודה רבה לך שבאת לאולפננו. תודה.